איך גורמים לקהל הנכון לעצור בפיד שלו תוך 3 שניות. אנחנו היום נדבר על רמות מודעות, איך אנחנו בעצם יוצרים אסטרטגיה שיווקית, ומה זה אומר רמות מודעות של כל בן אדם בכל שלב שהוא נמצא בחיים של עצמו. אז כשאנחנו בעצם מייצרים הודעה, אנחנו לא מסתמכים רק על יצירתיות או על הצבעים שיש בתוכה, אנחנו ממש ניגשים לזה מתוך משוואה פסיכולוגית ומתוך משוואה טכנית. הצורה שאנחנו ניגש היום לדברים היא מתוך הסתכלות על 5 רמות מודעות שונות, בשתי ערוצי מסר ובמצב הפסיכולוגי שנמצא כל בן אדם שצופה במודעות שלנו. מתוך זה אנחנו נגזור גם את ההוק הראשוני וגם את המודעה השלמה שאנחנו יכולים ליצור. אז בואו נתחיל עם זה. אז מי בכלל המציא את הדבר הזה? למה אנחנו קוראים לזה רמות מודעות? יש בן אדם בשם יוג'ין שוורץ שכתב את הספר שקוראים לו Breakthrough Advertising, והוא בעצם דיבר שם על זה שכל קהל נמצא בכל רגע ב5 רמות מודעות שונות. אוקיי, אז במקום להסתכל פה על האינפוגרפיקה הנחמדה הזאת, אנחנו ניגש לתוך המסמך שהכנתי. נקודת ההנחה שאנחנו יוצאים ממנה היא שאין דבר כזה באמת קהל, יש מצב פסיכולוגי של בן אדם ומה הצורך שלו באותו רגע. ואם אנחנו מבינים מה הקהל שלנו מחפש, אנחנו יודעים להתאים לו את כל הפרסום, את כל המשפחים, את כל המסרים בצורה כמה שיותר מדויקת. אז בואו נעבור בזריז על כל הרמות, ואז אני אדבר על אחת-אחת. זה מתחיל מלא מודע, זה עובר למודע לבעיה, מודע לפתרון, מודע למוצר, ולאחר מכן מודע מאוד, most aware, אפשר להגיד גם מודע אלינו מאוד. מה זה כל דבר בנפרד? כשאנחנו מדברים על לא מודע, זה אומר, הבן אדם לא יודע שיש לו בעיה, הוא לא מחפש כלום, הוא גולש בפיד, וזה גם כן הקהל שיש ממנו הכי הרבה. אוקיי? אבל בו זמנית זה גם הקהל ששווה הכי פחות כסף באותו רגע נתון, כי הוא לא מודע לבעיה, הוא לא מודע לפתרון, והוא לא מודע אלינו. לאחר מכן יש לנו את מודע לבעיה, זה אומר אנשים שכן מרגישים את הכאב, תכף אני אתן דוגמאות מאוד ספציפיות, זה אומר אנשים שכן מרגישים את הכאב, אבל עדיין אין להם שם לבעיה, והם גם לא יודעים שיש פתרון. לאחר מכן יש לנו מודע לפתרון, שזה אדם שכן יודע שהפתרון קיים, לפעמים זה יהיה בצורת קורסים, מערכות או ייעוץ אישי, אבל הוא לא יודע עדיין עליך, הוא לא יודע עדיין עלינו אישית. לאחר מכן יש לנו את המצב של מודע למוצר, זאת אומרת הוא כבר מכיר את העסק, הוא מכיר אותנו, אז הוא יודע עלינו, הוא עוקב או רואה סרטונים שלנו, יכול להיות שהוא אפילו מנוי למשהו שלנו, למשל רשימת תפוצה, או שהוא קנה איזשהו מוצר קטנצ'יק, אבל הוא עוד לא משוכנע שאנחנו הכי טובים בשבילו ויכולים לפתור לו את הבעיה. ולאחר מכן יש מודע מאוד, וזה אומר בן אדם שהוא מוכן לרכוש, כמובן אנחנו מדברים על מוכן לרכוש מאיתנו, והוא רק מחכה להצעה הנכונה ולסיבה להזיז. אם אני אהיה יותר מדויק, אז זה לא הוא מוכן לקנות דווקא מאיתנו, אלא הוא מוכן לקנות בפני עצמו, ועכשיו הוא צריך לראות את ההצעה הספציפית, וכמובן אנחנו רוצים שלנו יהיה את המודעות הכי טובות, את הפאנל הכי נכון בשביל סוג הבן אדם הזה, כדי שהוא יבוא ויקנה דווקא מאיתנו. אז בואו ניתן דוגמאות מתחומים מוכרים. אני הכנתי פה חדר כושר, מאמן אישי, או קורס אנגלית, או דירה ראשונה משכנתה. אז אם אנחנו לוקחים את הדוגמה של חדר כושר או מאמן ספורט אישי, איך אנחנו מסתכלים על רמות המודעות האלה? אז קודם כל יש לנו את הרמה הראשונה, לא מודע. זה בן אדם שמסתכל במראה בבוקר ולא חושב על זה, זה לא משנה לו מה קורה איתו פיזיולוגית, הוא אומר אני בריא, אני בסדר. הדבר השני זה מודע לבעיה, הוא כבר מבין, המכנסיים נהיו קטנים יותר, אני עולה בשתי קומות ואני מתחיל להתנשף, הוא כבר מבין שיש שם איזושהי בעיה פיזיולוגית, לאחר מכן הוא מודע לפתרון. הוא אומר לעצמו, אני חייב לעשות עם זה משהו, אני מבין שאני צריך לעשות עם זה משהו, אולי כושר, אולי ללכת לתזונאית, אולי אני צריך לשלב בין שניהם. לאחר מכן הוא מודע למוצר, לדוגמה, שמעתי טוב על הסטודיו שנמצא ליד הבית שלי, אני עוקב אחרי המאמן הזה באינסטגרם. בואו נדבר על 4 שלבים הראשונים. בהתחלה הוא לא היה מודע בכלל שיש לו בעיה, אחר כך הוא החליט שהוא הבין שיש לו בעיה, אחר כך הוא גם הבין שיש פתרונות, ועכשיו הוא מדבר על פתרון ספציפי, והוא אומר, אוקיי, סטודיו ליד הבית, אני עוקב אחרי איזשהו מאמן ספציפי. במצב של מודע מאוד זה כבר המצב הכי קרוב לזה שבן אדם יבוא ואשכרה ייתן כסף לכם, לבעלי העסקים, ויקנה מכם את השירותים. לדוגמה, אני נכנס לאימון ניסיון השבוע, אני רק צריך לבחור בין 2 מקומות. עכשיו כמובן שאנחנו רוצים שבסוף הוא יגיע למקום אצלנו, אבל ככה אנחנו בריפלי עוברים על מצבי המודעות, ונעבור לדוגמה לקורס אנגלית. אז בן אדם שלא מודע, יתנהג ויגיד לעצמו לצורך העניין, הוא ישלח מיילים עם גוגל טרנסלייט והוא יגיד זה מספיק טוב, מבינים אותי. בן אדם שמודע לבעיה, הצורה שהוא יחשוב, זה הוא יגיד לעצמו, פספסתי תפקיד כי לא הצלחתי להתבטא בשיחת זום עם המנכ"ל מארצות הברית. בן אדם שמודע לפתרון ידבר לעצמו בצורה של אני חייב לשפר את האנגלית, אבל מה אני הולך לעשות? מורה פרטית, אפליקציה, קורס מקצועי, אוקיי? ובן אדם שמודע למוצר יגיד לעצמו ראיתי פרסומת של קמבלי, שמעתי על וול סטריט אנגליש בעבודה. זאת אומרת הוא כבר מכיר את המוצרים שיכולים לפתור לו את הבעיה. ובן אדם שמודע מאוד כבר מבצע החלטה ואומר אני נרשם השבוע, אני רק צריך להחליט בין קמבלי לבין מורה פרטית של חבר. בסדר גמור, ניקח עוד דוגמה של דירה ראשונה או משכנתה. אז בן אדם שלא מודע, המחשבה שלו וההתנהגות שלו תהיה, אני שוכר כבר 6 שנים, השכירות פה לא רעה, בשביל מה לקחת הלוואה ענקית. בן אדם שמודע לבעיה יגיד,
לעצמו, בעל הבית העלה שכר דירה, אני שורף 84,000 שקלים בשנה על נכס של מישהו אחר. בן אדם שמודע לפתרון יגיד לעצמו, צריך להבין במשכנתאות, אז האם אני פונה ישירות לבנק או שאני לוקח יועץ פרטי? בן אדם שמודע למוצר כבר ידבר על יועץ ספציפי, זאת אומרת הוא יגיד, שמעתי על יועץ X מחבר, ראיתי פוסט של יועץ Y בלינקדין, הוא כבר מתחיל להבין שיש יועצים בדיוק לבעיה הספציפית שיש לו, שיכולים כנראה לתת לו את הפתרון. וכשהוא מודע מאוד הוא כבר יסגור ייעוץ ראשון עם אחד מהם בשבוע הקרוב, כדי לראות עם מי הכימיה יותר טובה. אז אם אנחנו עוד פעם עוברים על זה זריז, בן אדם בחדר כושר מתחיל אני לא יודע בכלל שיש לי בעיה, אני בריא ואני בסדר, ומגיע למצב שהוא אומר, אני נכנס לאימון השבוע. בקורס באנגלית, יכול להיות שהוא ישלח אימיילים עם גוגל טרנסלייט, והוא יגיד, אוקיי, זה מספיק טוב, מבינים אותי, וכשהוא מודע מאוד, הוא כבר יגיד לעצמו, אני נרשם השבוע, לפחות לשיעור ניסיון, אני רק צריך להחליט איפה אני עושה את זה. אותו דבר עם המשכנתא, אני אקח ייעוץ. אוקיי, שזה שונה מהשכירות פה לא רעה, בשביל מה לקחת הלוואה ענקית. בן אדם בשני סטייטים שונים. ואז אם אנחנו חוזרים רגע להתחלה ממש בריפלי, כמו שאמרנו יש לנו 5 רמות, לא מודע, מודע לבעיה, מודע לפתרון, מודע למוצר ומודע מאוד לפתרון. בואו נמשיך הלאה. כשאנחנו רוצים לבנות את האסטרטגיה השיווקית, אנחנו בעצם צריכים להבין למי אנחנו מדברים בדיוק ואיפה הוא נמצא כרגע פסיכולוגית. עכשיו, לא משנה למי אנחנו נפנה ובאיזה רמת מודעות הוא יהיה, אוקיי? בין אם הוא יהיה בלא מודע, מודע לבעיה, מודע למוצר, מודע מאוד, תמיד אנחנו נרצה ליצור איזון בין המסרים הרגשיים לבין המסרים הלוגיים. מה זה אומר? לדוגמה, מסרים שפונים לרגש מדברים למשל על פחד או חרדה, למשל, אתה עומד להפסיד את 2026 בדיוק כמו את 2025, או תסכול, נמאס לך לעבוד 14 שעות ולראות את אותו הסכום בבנק, או שאיפה/חלום, תאר לעצמך שהעסק עובד גם כשאתה בחול, או למשל סטטוס ואגו, המתחרים שלך כבר עברו לזה, אתה עוד מתעקש, או FOMO, Fear of Missing Out, פחד מלהחמיץ. אז 200 עסקים כבר עברו לארכיטקטורה הזאת, או אמפתיה, שזה לדוגמה, אם אתה בעל עסק שמייצר 50,000 בחודש, זה הסרטון הכי חשוב שתראה החודש. אז כל האמירות האלה פונות ישירות לרגש, הן עדיין לא נוגעות בצד של ההיגיון. עכשיו בואו נעבור לצד של ההיגיון. מסרים שפונים נטו להיגיון, בדרך כלל סוגרים את העסקה. אנחנו נתפוס אותם מהצד הרגשי, כי כל בני האנוש עובדים באופן אוטומטי במהלך היום שלהם, והם מרגישים רגשות וחושבים מחשבות, ומה שעוצר אותם זה בדרך כלל הרגש לפני המחשבה. אז הבאנו אותם מהרגש, יצרנו את הפתיח מהרגש, ואז אנחנו גם רוצים לפנות להיגיון. לדוגמה, איך יישמעו מסרים של היגיון? אז אם אנחנו עושים לדוגמה ROI, שזה מדבר על החזר השקעה, או חשבון כללי, אנחנו למשל נדבר על מסרים כמו ב3 חודשים אתה תחזיר את ההשקעה פי 5, הנה החישוב. או למשל דאטה, מספרים, נתונים, 200 עסקים, ה-CPL הממוצע ירד ב-47% וה-Close Rate עלה ל-31%. CPL זה Cost per Lead. או למשל אנחנו נדבר על השיטה, מתודולוגיה, המסגרת שלנו. למשל יש לנו 6 שכבות, KPI לכל אחד ודשבורד אחד, אני מדבר על זה גם אחד הסרטונים שלי, אז מי שרוצה ככה להסתכל יכול למצוא סרטון המשך בדיוק לנושא של ה6 שכבות. או למשל מסרים של ההשוואתיות. במקום סוכנות שיווק ב-15,000 שקל לחודש, אתה בונה מערכת אחת לכל החיים. יש לנו גם מסרים של ראיות או הוכחות, proof, אז למשל 30 קייסים מתועדים, סקרינשוטים מתוך המטה-אדס ועדויות בווידאו. או למשל סיכון מצומצם, אוקיי? אז נגיד במקרה שלי, הדרך שאני מדבר על סיכון מצומצם זה שאני עובד במודל חלוקת רווחים. זה אומר שהלקוחות שלי כשעובדים איתי, אם זה לא עובד הם לא משלמים לי. כשאנחנו מחברים את שתי הדברים האלה ביחד ואנחנו מתייחסים לאיזה מצב הבן אדם נמצא באותו רגע ברמת המודעות שלו, אנחנו יודעים בדיוק איך לדבר עליו ואיך לבנות את האסטרטגיה השיווקית. בואו נתקדם קצת הלאה. אז העיקרון שלנו הוא כזה. בכל מודעה אנחנו נרצה ליצור את השילוב בין שתי הדברים. זאת אומרת, זה לא רק מודעות של רגש וזה לא רק מודעות של היגיון, זה שילוב בין שני הדברים. בדרך כלל הרגש יעצור את הבן אדם בתוך הגלילה, יכניס אותו לפוקוס איתנו, ולרוב ההיגיון זה מה שיעביר אותו הלאה במשפך אצלנו. להשאיר פרטים, לעלות לשיחה, לסגור איתנו, וכן הלאה. וגם אני אתן לכם דוגמאות איך נשמעים מסרים כאלה, גם רגשיים, גם לוגיים, בכל התחומים שדיברנו עליהם מקודם. אז אם אנחנו ניקח לדוגמה חדר כושר, מאמן כושר אישי, אז איך יישמע הוק רגשי? איך יישמע מסר רגשי? לדוגמה, די להרגיש מטומטם בזום עם הקליינטים מחול, תוכל סוף סוף להגיב בכנס במקום לחייך מבויש. ואיך יישמע הוק הגיוני, לדוגמה, אחרי 150 שעות בשיחה 1 על 1 עם דובר אנגלית, אתה תצא כמו ברמה B2 בקמברידג', תוצאות מדידות כל 30 ימים. והשילוב בין שניהם ביחד יביא לנו משהו בסגנון, תפסיק להתחבא בכל שיחת ועידה, קבל מתודולוגיה של 150 שעות, 101, שהוכיחה את עצמה עם 2,400 תלמידים. אתה מסיים תוך 9 חודשים. אז ממש, לקחנו את הנושא הרגשי, בן אדם שלא מרגיש עם עצמו טוב בשיחת ועידה,
והכנסנו את זה לתוך השיטה שלנו. תוך 150 שעות יש לנו 2,400 תלמידים, ואתה הולך לסיים את זה ב9 חודשים. שילבנו בין הכל, עכשיו בוא ניגע בדירה ראשונה או משכנתה. אז מסר רגשי בתחום הזה של דירה ראשונה ומשכנתה, לדוגמה יישמע משהו כמו, תפסיק להשאיר את בעל הבית בבית של מישהו אחר, תיכנס לדירה שלך לפני שהילד מתחיל את הגן. והמסר ההגיוני בדבר יהיה, במקום לשלם 6,500 שכירות, אתה תשלם 6,200 משכנתה ויהיה לך נכס בבעלותך תוך 25 שנים. קבל אקסל אישי שמדגים את זה תוך 5 דקות. השילוב בין שניהם ביחד יהיה, תפסיק לשרוף 78,000 שקלים בשנה על נכס שלא יהיה שלך, וקבל אקסל אישי שמראה תוך 5 דקות אם אפשר לסגור משכנתה כבר היום. אז יצרנו בעצם את השילוב בין השתיים, ובתוך זה אנחנו מתחילים להסיק את המודעות הראשונות שאנחנו יכולים להשתמש בהן. בואו נמשיך הלאה. אז דיברנו בגדול על מודעות בשוק, על איפה נמצא כל בן אדם שונה, ואיך אנחנו בונים מסרים גם רגשיים וגם מסרים לוגיים, ובואו נדבר זריז על איך בן אדם עובר עם עצמו את המסע הפסיכולוגי במצב הקנייה שהוא נמצא. אז כל בן אדם כשהוא נמצא עם כאב מסוים והוא צריך פתרון לדבר מסוים, עובר 5 שלבים עד שהוא קונה. זה בדרך כלל מתחיל מכאב לא מודע, זאת אומרת בן אדם משלים עם המצב, אומר לעצמו ככה זה החיים, הוא חי בתחושת חוסר נוחות, אבל בלי לזהות בדיוק מה גורם לזה, או מה הפתרון לזה. לאחר מכן יש לנו את הנושא של כאב מודע. זאת אומרת, הוא אומר, רגע, גם אצלי זה ככה, הוא מזהה את הבעיה, אבל הוא לא יודע איך לפתור אותה. לאחר מכן הוא מתחיל לחפש פתרון. אז הוא חוקר, הוא בודק בגוגל, הוא עכשיו מדבר גם עם ה-ChatGPT, הוא שואל קולגות, הוא רוצה להבין מה הקטגוריות האפשריות כדי לפתור את הדבר הזה. לאחר מכן הוא כבר מתחיל להשוות, הוא כבר הבין שיש פתרונות, ועכשיו הוא עושה השוואות בין הפתרונות. אז יכול להיות שהוא יבחר ספק, הוא יתחיל לשאול אותו למה עדיף דווקא אותך, והוא מחפש סיבה להעדיף אותך. ולאחר מכן הוא יגיע למצב ההחלטה. הוא כבר מוכן לרכוש, הוא מוכן להתחיל את התהליך, והוא רק צריך דחיפה אחרונה, וסיבה למה לעשות את זה דווקא עכשיו ולא מחר. אז זה המסע הפסיכולוגי שעוברים כל הלקוחות עד שהם קונים משהו, בין אם זה חלב ובין אם זה תוכנית ליווי ב-20,000 שקלים, זה לא משנה. באוברול כולנו עוברים בדיוק את אותו מסע כדי לבצע קנייה. ובואו ניקח לנו פה דוגמאות מכמה תחומים מוכרים, אז אני מתחיל מחדר כושר ומאמן אישי. אז לדוגמה לכאב לא מודע, זה יהיה בן אדם שעולה במשקל בהדרגה, יכול להיות מאז התואר, מאז הצבא, והוא חי עם זה. יכול להיות שהוא גם אומר לעצמו ככה זה אחרי גיל 30. כשבן אדם נכנס לכאב מודע, אז בעצם המכנסיים כבר לא נסגרים, והילדים אומרים לו אבא יש לך בטן, והוא מתחיל להרגיש עם עצמו שמשהו חייב להשתנות. עכשיו, הוא מגיע למצב של חיפוש פתרון, אז הוא מחפש בגוגל איך לרדת 10 קילוגרם, הוא מסתכל בסטוריז של חברים שעשו דיאטה, והוא שואל המלצות בכל מיני קבוצות. לאחר מכן הוא מגיע למצב ההשוואה. יכול להיות שהוא מוצא סטודיו צמוד לבית שלו, מאמן אישי, או רשת חדרי כושר עם בריכה, והוא בעצם מתחיל להשוות ביניהם. ובסופו של דבר הוא מגיע למצב החלטה. הוא סוגר אימון ניסיון יום שני אחרי שיחה של 15 דקות עם מאמן שהוא התקשר אליו. עכשיו בואו נעשה את זה עבור קורס אנגלית. אז כאב לא מודע. בן אדם שעובד עם גוגל טרנסלייט בכל מייל, והוא לא חושב על זה אפילו. לאחר מכן, כאב מודע. אדם ששולח הצעת מחיר לקליינט בארצות הברית ולא מקבל תשובה, והוא שואל את עצמו, האם זה בגלל האנגלית שלי? אוקיי? לאחר מכן הוא מגיע למצב של חיפוש פתרון. הוא נכנס לגוגל והוא אומר, האם קמבלי באמת עובד? הוא פותח ביקורות ביוטיוב והוא שואל חברים שלו וקולגות מה הם יכולים לעשות או מה הם יכולים להמליץ לו כדי שהוא ידע אנגלית. אז אחרי שהוא כבר הבין פתרונות, הוא נכנס למצב השוואה. אז הוא שמע למשל על איי-טוקי, הוא שמע על קמבלי, הוא שמע על מורה פרטית ישראלית שהמליצו עליה, והוא מתחיל לבחון ביניהם. לאחר מכן יש לו את שלב ההחלטה. אחרי שהוא החליט מבין כל הדברים במה הוא רוצה להשקיע את הזמן שלו, הוא קובע שיחת ייעוץ של 15 דקות, ומיד אחריה נרשם למסלול שנתי. עכשיו בואו נעבור לדירה ראשונה או משכנתה. אז לצורך העניין פה יש לנו כאב לא מודע, יהיה לדוגמה בן אדם ששוכר 8 שנים, והוא אומר לעצמו, אני עוד צעיר, יש לי זמן, אין לחץ. כאב מודע לדוגמה יהיה, אחרי חוויה שבעל הבית העלה פתאום את השכר דירה ל-7,200, והבן אדם מבין שהוא שורף 86,000 שקל בשנה על נכס שלא יהיה שלו. הדבר שיקרה לאחר מכן זה שבן אדם יתחיל לחפש פתרון לדבר הזה. אז הוא ייכנס לגוגל והוא ישאל איך לוקחים משכנתה. הוא יפתח אקסל, הוא יסתכל בריביות, ובאוברול הוא יהיה מבולבל, הוא לא ידע איך להתקדם עם זה. ואז הוא יתחיל להבין שיש פתרונות, הוא ייכנס למצב ההשוואה. אז הוא יבין שיש יועץ פרטי, ויש פגישה ישירה בבנק, ואפשר להמשיך גם לזכור עוד שנה ולחסוך ולהגיע לזה אחר כך. וכשהוא מגיע למצב ההחלטה, אז הוא יסגור שיחת ייעוץ ראשונה עם סוכן X או Y, והוא יתחיל ליווי אישי כבר בשבועות הקרובים. זה בריפלי דוגמאות על 5 השלבים שאנחנו עוברים במצבים פסיכולוגיים לפני שאנחנו רוכשים משהו. בואו נתקדם לשלב הבא. אז איך אנחנו בונים אסטרטגיה, ואיך אנחנו בוחנים מסרים, איך אנחנו בונים הודעות. קודם כל חשוב להבין, שום אנגל לא מוכח לפני הבחינה. אוקיי, אנגל זה זווית, זה איזה מסר שיווקי אנחנו ניגשים איתו. זאת אומרת, גם אם אני בטוח מאוד באיזשהו מסר, אני עדיין חייב לבדוק כמה וכמה מסרים כדי לדעת מה באמת עובד עם הקהל. אז השיטה היא כזאת,
לעשות בין 10 ל-20 וריאציות, לעשות בחינה בצורה מאוד מאוד מסודרת, ולפי המספרים בלבד אנחנו מחליטים מי ממשיך איתנו. אז איך אנחנו ניגשים לזה? תהליך הבנייה והבחינה של מסרים שיווקיים, של אסטרטגיה שיווקית. קודם כל זה תמיד מתחיל ממיפוי האבטר ורמת המודעות. אם אני קופץ רגע למעלה למעלה למעלה, אמרנו דבר כזה, יש לנו 5 רמות מודעות, כל אחד מהם זה קהל בפני עצמו, אוקיי? זה לא רק סוג אחד של בן אדם, אם יש לכם איזשהו מוצר, זה לא רק סוג אחד של בן אדם, תמיד יהיו 5 סוגי קהלים שונים לפחות. בואו נרד למטה. אז קודם כל, מיפוי האבטר ורמת המודעות. למי בדיוק אנחנו פונים, באיזה רמה הוא נמצא, ובאיזה שלב פסיכולוגי במסע הצרכנות שלו. לאחר מכן אנחנו נעשה סיור מוחות, אנחנו נרצה לפחות 20 זוויות שונות. 10 זוויות שפונות לרגש, ו10 זוויות שפונות להיגיון. בשלב הראשון אנחנו לא מסננים בעצמנו שום דבר. לאחר מכן, אחרי שיש לנו את הרשימה הזאת, אנחנו מסננים אותה ל6 עד 8 וריאציות שונות, אחת לרגש, אחת להיגיון, ואנחנו בוחרים את החזקות ביותר לכל קבוצה. רק אותן בלבד אנחנו הופכים למודעות, גם סטטיות וגם וידאו. הדבר הבא שאנחנו נעשה זה בחינה במודעות עצמן, במטה, אנחנו נשים להם תקציב שווה, אנחנו ניתן להם 72 שעות עם אותו תקציב, אותו קהל, ואנחנו ניתן לנתונים לדבר. אחרי שעברה תקופת הזמן הזאת, אנחנו נעבור לאשכרה לנתח את הנתונים. אוקיי, אז יש 4 דברים מרכזיים שאנחנו רוצים לראות, כמובן, באידיאל זה את ה-CPL, ה-Cost per Lead, העלות per Lead, אחר כך יהיה לנו את ה-Click-Through Rate, זה מי שראה את המודעה, למי שנכנס לדף, זה בעצם אחוז הלחיצות, יהיה לנו גם את ה-Hold Rate ואת ה-Hook Rate. שזה מתוך כל מי שצפה במודעה, כמה צפו בהוק וכמה נשארו עד 85% מהסרטון. זאת אומרת, אנחנו לא מסתכלים רק על העלות לליד, כי לפעמים מודעה זולה מביאה לידים גרועים. הדבר הבא שאנחנו רוצים לעשות זה להכפיל את המנצחים ולפצח מודעות חדשות. אוקיי? אז זה ממש על רגל אחת, תהליך בנייה ובחינה של אסטרטגיה שיווקית. כמובן שאפשר לדיין על זה המון, זה לא מספרים חקוקים בסלע, אבל זה ככה נותן לכם איזשהו מתווה, איזשהו קו לעבוד איתו. בואו נעבור לחלק הבא. תמיד כשאנחנו בודקים אסטרטגיה חדשה, אנחנו נצא כבר מראש מנקודת הנחה ש-20% מהמודעות יביאו את 80% מהתוצאות. זאת אומרת, על כל 10 מודעות שנבחן, 2 יביאו את התוצאות הטובות ביותר. אנחנו לא ננסה להפוך את 8 הגרועות לפתאום שהם יעבדו, אנחנו נוותר עליהן, נהרוג אותן ונכפיל תקציבים במודעות שכן עבדו. בואו ניקח דוגמאות מתחומים מוכרים. אז חדר כושר ומאמן אישי. לדוגמה, אנגלים שהעלינו לבחירה, מסרים, זוויות שיווק. אז יש לנו פה בתוך הרגש, יש לנו בושה, אהבה עצמית, סטטוס ורצון להיות דוגמה לילדים, ובצד של ההיגיון יש לנו את הנושא של איך לרדת 8 קילו ב-12 שבועות, יש לנו את הנושא של מחיר חודשי, גמישות, מדע מאחורי השיטה, אוקיי, זה ממש 2 זוויות בו זמנית. לאחר מכן אנחנו נזהה מה המודעות המנצחות, יכול להיות שזה יהיה מסר כמו תוך 12 שבועות, גם בלי לשנות תזונה, וזה קהל שנמצא ברמת מודעות שהוא כבר מודע לבעיה. ויכול להיות שהמודעה שלא תעבוד תהיה לדוגמה הצטרף עכשיו במחיר השקה, שזה בעצם מודעה שמדברת לרמה 5, אבל זה קהל שבפני עצמו הוא נמצא ברמה 2. אוקיי? אם אני חוזר על זה זריז, כשאני אומר רמה 2 זה אומר שהוא מודע לבעיה, וכשאני אומר רמה 5 זה אומר שהוא מודע מאוד, בדרך כלל אלינו. אז למה המודעה הזאת יכול להיות לא עבדה? כי אנחנו מדברים איתו פה על להצטרף עכשיו במחיר השקה, והוא עוד לא מבין למה עכשיו, הוא עוד לא מבין למה איתנו, אוקיי? הוא נמצא ברמת מודעות שונה, וגם במסע הצרכני הפסיכולוגי שלו, הוא עדיין לא במקום שהוא הולך לרכוש דווקא מאיתנו, דווקא מהמודעה הזאת. ולכן היא מודעה לא טובה ואנחנו נקבע אותה. בואו ניקח לדוגמה את קורס אנגלית. אז גם פה העלינו 20 זוויות שונות, ברגשות השתמשנו בפספוס הזדמנות בעבודה, מבוכה בכנס, ביטחון בשיחה, ובהיגיון השתמשנו בכמות שעות שזה נדרש, בשיטה שלנו ובהחזר ההשקעה התעסוקתי. עכשיו, לצורך הדוגמה יכול להיות שמודעה מנצחת תהיה משהו כמו אתה תדבר אנגלית חופשי תוך 9 חודשים, גם אם נכשלת כבר 4 פעמים בעבר. ויכול להיות שאחת הסיבות שזה יעבוד זה בגלל שזה משלב גם רגש של כישלון וגם היגיון של לוח זמנים. זאת אומרת, הבן אדם יודע תוך כמה זמן הוא הולך להצליח עם זה. ואנחנו ניקח דוגמה למודעה שיכול להיות שלא תעבוד, והיא תהיה מודעה בזווית של קורס אנגלית מהבית. זאת אומרת, אם אנחנו זורקים על בן אדם ככה את הפרטים, בלי יותר מדי רגש ובלי יותר מדי היגיון, סביר להניח שהיא לא תמיר ולא תביא את התוצאות שאנחנו רוצים. בואו ניקח את זה לדוגמה עם דירה ראשונה, משכנתה, אז גם פה 20 זוויות, בצד הרגשי זה יהיה העברת כסף לבעל הבית, ילד שגדל בשכירות, ובצד של ההיגיון זה יהיה אקסל החזר משכנתה, פומו מהריבית ונכס שמרוויח כל שנה. יכול להיות לצורך הדוגמה שמודעה שתהיה יותר מוצלחת תהיה משהו בסגנון, תוך 5 דקות עם אקסל אישי, אתה תראה אם המשכנתה אפשרית כבר היום. זאת אומרת, פה נגענו בנושא של רף כניסה נמוך, וגם נתנו כלי אישי שלא דורש הרבה מחויבות וחיכוך של אקסל אישי עוד לפני שהגענו לייעוץ.
עכשיו, יכול להיות שמודעה שלא תעבוד תהיה למשל ייעוץ משכנתאות בחינם, ואחת הסיבות שלא תעבוד היא כנראה כי יכול להיות שחינם לא יתפוס את הקהל באותו רגע כמו שאנחנו צריכים אותו, ויכול להיות שייעוץ יפחיד אותם במצב הפסיכולוגי וברמת המודעות שהם נמצאים. אז ממש את כל הדברים האלה אנחנו משכללים ביחד כשאנחנו בונים אסטרטגיה שיווקית, כדי לדעת איך להמיר את הקהל כמו שאנחנו רוצים. בואו נמשיך הלאה. 3 טעויות שראיתי ב-90% מהחשבונות שניהלתי. אז קודם כל, הרבה פעמים מדברים לרמת המודעות הלא נכונה. זאת אומרת, רוב המודעות בישראל כתובות כאילו כולם מודעים מאוד. זה אומר שהם מתחילים בהצעה ובמחיר, אבל 95% מהקהל נמצא בזה הרגע בין רמת מודעות 1 לרמת מודעות 3. זה אומר שהמסר עף להם על הראש והם ממשיכים לגלול הלאה. משמעות, לכל קמפיין אנחנו צריכים לזהות לאיזה רמה אנחנו מדברים בדיוק. כל מודעה צריכה להיות ספציפית לבן אדם ספציפי, במצב פסיכולוגי וברמת מודעות ספציפית. טעות נוספת, מודעות שקשורות רק לרגש או רק להיגיון. זה אומר מודעה שכולה רגש יכולה להביא לידים שלא רוצים לשלם, ומודעה שכולה היגיון לא עוצרת אף אחד בפיד. אם אחת מהזוויות חסרות, סביר להניח שהעלות פר ליד שלנו תהיה גבוהה או שהלידים יהיו גרועים. זאת אומרת, מה אנחנו מסיקים מזה? אנחנו רוצים בדרך כלל לעשות פתיחה רגשית עם גוף הגיוני ו-call to action רגשי, הנעה לפעולה רגשית. טעות נוספת, חשבונות שמחפשים את הווינר במודעה אחת. זה אומר, לדוגמה, ניסינו מודעה, היא לא עבדה, כנראה פרסום לא בשבילנו. אבל מודעה אחת זה לא נתונים, היא ניחוש. ובלי שניסינו לפחות 6-8 וזהות במקרה של תקציבים נמוכים, אנחנו רוצים לעשות 20, 30, 40 זוויות בחודש. בלי מערכת של 6-8 וריאציות במקביל, אתה בדרך כלל מהמר ולא בוחן. אז מה אנחנו מסיקים מזה? אנחנו רוצים שתהיה לנו מערכת בחינה גבוהה, תמיד 6-8 זוויות, לפחות 72 שעות, ולמדוד את זה לפי 4 מספרים. אם אני חוזר זריז ל4 מספרים, דיברנו פה על CTR, CPL, Hold Rate ו-Hook Rate. נמשיך הלאה. דוגמאות מתחומים מוכרים, חדר כושר, אז למשל רמת מודעות לא נכונה. אם אנחנו נפרסם מבצע פברואר 50% הנחה, אבל הצופה ברמה 2, הוא בכלל לא יודע איזה סטודיו מתאים לו ולמה דווקא אצלנו. אוקיי? זה אומר שהמודעות שלנו יבזבזו כסף ולא יביאו את התוצאות שאנחנו רוצים. טעות נוספת, רק רגש או רק היגיון. למשל, תאהב את הגוף שלך, אבל בלי לתת שיטה, בלי לתת מספרים, בלי לתת הוכחה, ואז הלידים מתרגשים, אולי מתחברים, אבל הם לא מרגישים סיבה לקנות. דוגמה נוספת זה שיש לנו רק מודעה אחת ולא מערכת, אז לדוגמה ניסינו פרסומת לסטודיו וזה לא עבד, ובלי לפחות 6-8 זוויות שונות ובלי דאטה, זה רק אומר שזה ניחוש שנכשל. בואו ניקח את הדוגמה עם קורס אנגלית. אז רמת מודעות לא נכונה תהיה למשל לפרסם קורס שמדבר על קורס מתחיל ב1/3, תירשם עכשיו במחיר מוזל. מה שקורה זה שהצופה בדרך כלל עדיין לא בטוח שהוא צריך בכלל קורס לאנגלית במחיר הזה. דוגמה נוספת לטעות של רק רגש או רק היגיון, למשל לעשות מודעה בנושא של 150 שעות, מתודולוגיה מוכחת, אבל בלי לדבר על שום צד רגשי של למה בכלל הבן אדם מתחבר לזה. אוקיי? הרי בסוף מה שגורם לו לקנות זה ההיגיון, אבל מתחת לזה יושב דברים שכואבים לו, ואנחנו צריכים לגעת בשתי הדברים במקביל. ודוגמה לטעות שקורית אחרי שאנחנו מנסים רק מודעה אחת, אז למשל אנחנו יכולים לצאת באיזושהי גישה של עשינו פרסום לפוסט אחד, ואנחנו חושבים שפייסבוק לא עובד לקורסים באנגלית, ואנחנו בעצם מקבלים מסקנה שגויה לחלוטין. בואו נסתכל על דירה ראשונה או משכנתה. רמת מודעות לא נכונה תהיה למשל ייעוץ משכנתאות חינם. זה אומר הצופה או סוחר, הוא לא חושב על משכנתה בכלל, הוא ברמה ראשונה, הוא לא מודע לבעיה שלו. או למשל דוגמאות של רגש או היגיון, אז מודעות שמדברות על תהיה הבעלים של עצמך, אבל לא מדברות לא על המספרים ולא על האקסל ולא נותנות דוגמאות ספציפיות, מה שמקשה על הלידים להגיע לתהליך ליווי שלם. אם אנחנו ניקח דוגמה וטעות שקשורה רק למודעה אחת, למשל לעשות פרסומת לייעוץ משכנתאות, ולחשוב לאחר מכן שפייסבוק יקר בנישה הזאת, אבל בלי לנסות מסרים שונים לזוגות צעירים, לאנשים שמשדרגים או למתגרשים. אוקיי, אז יש לנו בעצם הרבה מאוד סוגי קהלים. אז בואו נעשה על זה סיכום זריז. איך נראית שכבת החשיפה לפני ואחרי שאנחנו מפעילים את רמות המודעות ואת פסיכולוגיה הצרכנית שדיברנו עליה. אז לפני כן, ליצור מודעות לפי תחושה. מודעה אחת בכל פעם, אומרים ננסה ונראה, אותו מסר לכל הקהלים, בלי הבחנה ברמת המודעות. רק רגש, שזה אומר שזה יביא לידים גרועים, או רק היגיון, זה אומר שזה לא יעצור אף אחד. וזה דבר שמוביל ל-CPL יציב, יכול להיות שחודש אחד אנחנו נהיה על 80 שקלים לליד, יכול להיות שחודש שני אנחנו נהיה על 350 שקלים לליד. דבר נוסף שיקרה זה שהקריאייטיבים ישרפו מאוד מהר, יכול להיות אחרי שבועיים ואנחנו נצטרך להתחיל מאפס, וגם אנחנו לא נעבוד עם דאטה על hold rate, hook rate, ואנחנו נסתכל רק על ה-CPL. זאת אומרת, אנחנו נשארים רק לפי תחושה. מה קורה כשאנחנו משתמשים במערכת ידועה מראש, ממש במטריצת החשיפה? זה אומר, אנחנו ננסה לפחות בין 6 ל-8 וריאציות במקביל בכל מחזור בחינה שאנחנו עושים. זה אומר שאנחנו נבנה מסר לכל רמת מודעות בנפרד, שמותאם לשלב קנייה שלהם, הפסיכולוגי שדיברנו על זה. זה אומר שאנחנו נשלב בין הרגש לבין ההיגיון בכל מודעה, גם בפתיחה, גם בגוף וגם בסקירה.
זה אומר שה-CPL שלנו יהיה צפוי בטווח של 15% לפה או לשם, כי אנחנו יודעים לאיזה קהלים אנחנו מטרגטים בדיוק, וזה אומר שיהיה לנו מערכת שכל הזמן יודעת להחליף מודעות ולנסות מודעות חדשות. כל מנצח מוליד 3 וריאציות חדשות. הדבר שאנחנו תמיד נמדוד ברמה המינימום שבועית יהיה CPL, CTR, Hook Rate ו-Hook Hold. אוקיי? נעבור לדוגמאות. לדוגמה בתחום של חדר כושר, אם אנחנו עושים את זה בשיטת ננסה ונראה, אז יכול להיות שכל פעם אנחנו נעלה רק מודעה אחת, פרסומת אחת, יכול להיות שאנחנו נקבל 2-3 לידים בחודש, רובם לא יחזרו אחרי אימון ניסיון, והעלות לליד שלנו לא תהיה יציבה. ואם אנחנו נשתמש במערכת חשיפה מובנית, ואנחנו ננסה לפחות 6 וריאציות במקביל לרמת מודעות שונות, אנחנו נקבל מזה CPL יציב, יגיעו הרבה יותר אימוני ניסיון בכל חודש, ואנחנו נוכל לבנות את המסרים שלנו לפי רמת המודעות שנמצא בכל ליד בזה הרגע. אם נעשה את זה למשל בקורס באנגלית, אז לדוגמה פרסומות אקראיות, בוסטים אקראיים, פעם ב, זה יוצר מצב שמי שמגיב אנחנו חוזרים אליו, אבל חסר לנו ייחוד בלידים, וכנראה שנגלה ש30% מהם אפילו לא עונים לטלפון. מה שכן עדיף לעשות במצב הזה זה לבנות את האסטרטגיה שלנו לפי 5 רמות מודעות, עם 2 ערוצי מסר ורצף מייל אוטומטי של 7 ימים. זה אומר שהיחס סגירות שלנו מהשיחה יעלה הרבה יותר. בואו נסתכל גם בנושא של דירה ראשונה, משכנתה. אז לדוגמה, אם לפני זה ניסינו רק מודעות של ייעוץ משכנתאות חינם וזרקנו פרסומת אחת לכולם, היה לנו עלות לליד מאוד גבוהה, ובסוף גילינו שרוב הלידים בכלל לא יכולים לקבל משכנתה, ובעל העסק שורף שעות על שיחות סרק. מה שעדיף לנו לעשות במקום זה, זה לנסות זווית שונה לכל סוג קהל. אז לדוגמה, יש לנו זוגות צעירים, יש לנו משדרגי דירה, יש לנו מתגרשים, יש לנו משקיעים, כל אחד מהם צריך לקבל מודעה שונה לחלוטין. אנחנו נראה כתוצאה מזה עלות לליד הרבה יותר נמוכה, האיכות של הלידים יעלו הרבה יותר והיומן שלנו יהיה מלא. אז עד עכשיו בסרטון הזה דיברנו על רמות המודעות שיש, דיברנו על המסע הפסיכולוגי שעובר כל בן אדם בתהליך הקנייה שלו, ולמעשה כדי ליצור אצלנו בעסק כמה שיותר תוצאות אנחנו רוצים להשתמש ממש בכל הדבר הזה. אגב, זה רק שכבה אחת מתוך 6 שכבות שאפשר לדבר עליהן. על הנושאים האלה אפשר לדבר באמת ימים שלמים, זה נותן לכם הרבה מאוד מהבסיס של איך אני מסתכל על אסטרטגיה שיווקית, ומי שיפעיל את זה אצלו בעסק יוכל לראות תוצאות מדהימות. מי שלא רוצה לעשות את זה בעצמו, מוזמן להשאיר אצלי פרטים, אנחנו נעשה שיחה קצרה ונבין אם זה רלוונטי ואם אני יכול לעזור לכם. שיהיה שבוע טוב.